יום טוב. בספר החלקיקים, בתחילתו יש משפטי מפתח, ואחר כך יש מבנים הכרתיים. דיברנו גם פעם, אני חושב בסרטות האלה יש מבנה שלא דיברנו עליו אף פעם, זה מבנה חדש שאתה הבאת, שנקרא אמין, נאמן, מאמין. זוכר כזה דבר? עכשיו אני זוכר. אמין, נאמן, מאמין. נכון. אני אשמח אם תסביר אותו. מה זה? אוקיי. נתחיל מה זה לא. זה לא אידי אמין. אמין, נאמן, מאמין. בוא באמת, מילים. אגב, שים לב, היום אנחנו בי"א באדר. אתה זוכר מה זה י"א באדר? לא. היום הזיכרון לחללי תל חי. טרומפלדור. לא יכולתי לזכור כי לא ידעתי, כן. יום הזיכרון לחיילי תל חי. כן, י"א באדר. תכתבו איזה דברים, שירים, מה שאתה רוצה. שים לב מה זה נאמן. הרי טוענים שטרומפלדור לא אמר את טוב למות בעד ארצנו. וטוענים, הוא בכלל לא דיבר עברית, הוא בטח קילל משהו ברוסית. אבל הוא חי את זה. שים לב, החבר'ה של יישוב הגליל, היו שני יישובים, כפר גלעדי ותל חי. כפר גלעדי מבוסס יותר ותל חי חווה מינימלית של כמה משוגעים לדבר. וננסה להבין, החיכוך עם הערבים מסביב היה יומיומי. זה לא שהיה להם איזושהי שכנות טובה, הם היו בבעיות מהרגע הראשון, עד שהם באמת פרצו ושחטו את כולם. הם ידעו שהם מסתכנים. הם ידעו. משהו החזיק אותם. היה להם חזון. ואני רוצה שאנחנו נחבר כרגע בעזרת טרומפלדור. זה שאולי לא דיבר עברית. טרומפלדור הזה האמין במשהו. היה נאמן למשהו. ואתה יודע מה? הוא גם היה אמין, וזה פשוט מסתבר בדיעבד בצורה הקשה ביותר האפשרית. בוא נסתכל עוד פעם לשלושת המילים האלה. אמין, נאמן, מאמין. וכמו כל מבנה הכרתי, זה לא משנה מאיזה מילה תתחיל. בוא נתחיל עכשיו את מהות החיים שלנו. לא פחות ולא יותר. מהות החיים שלנו נמצאת באותו תדר מדהים שנקרא תכלית חיים. שזה הגענו אליו. ואנחנו אמורים לממש אותו. את המסלול הזה, את הייעוד הזה, את השליחות הזאת. ואתה יודע בדיוק כמוני שזה קשה לחשוף את תכלית החיים ולהבין מה אני אמור לעשות פה. ולהבין בשלב מסוים שאף אדם בעולם לא יכול לומר לי את התשובה לשאלה הזאת. אני חייב לחשוף את זה בכוחות עצמי. זאת אומרת, כל המערכת שאני שואל, את כל הגורו והרבי והמדריך הזה והפסיכולוג הזה והסוציולוג הזה, התשובה היא לא. זה דבר שנמצא באחריותי ובאחריותי בלבד, ואני האדם היחידי עלי אדמות שרשאי לנסח את תכלית החיים שלי עבורי. עכשיו, זה קשה. מצד שני, אוי לי ואבוי לי אם לא אעשה את זה, כי אני מרוקן את חיי מתוכנם, מהתוכן האמיתי. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על דבר בעצימות גבוהה ביותר. זה לא איזושהי שאלה מינורית.
איכות חיי נמצאת פה. עכשיו תראה. מכיוון שאדם רוכש את ההבנה על תכלית החיים שלו לאורך זמן, זה תהליך. זה לא שאני קם בבוקר ויודע אותה. אני רוכש אותה. זה לא בכותרת, יש פה המון המון פרטים. גם אם אדם אמור להיות, לא יודע מה, מוזיקאי בתור תכלית החיים, זה עוד לא אומר כלום. יש עוד כל כך הרבה נתיבים, וכל כך הרבה מסלולים, וכל כך הרבה התניות ואיכויות שאדם צריך לפתח כדי לעמוד ולמלא את תכלית חייו. תחת אותה כותרת. וגם אם הוא בחר בכותרת הזאת, הוא צריך להבין את המסלול האישי שלו. דיברנו לא פעם על החזון האישי. ושמנו את זה ממש ליד תכלית החיים. כי בעצם הם קשורים אחד בשני. החזון האישי הוא אותו כלי שאיתו אני מתקדם והולך ומממש תכלית חיים. ופה אנחנו פוגשים את המילה הראשונה, מאמין. כי אנחנו נוגעים במימד האמוני. חזון אישי הוא מקום של אמונה. תכלית חיים היא מקום של אמונה. ורוצה להזכיר לך, אמונה מצד אחד איננה חייבת בהוכחה, מצד שני היא חייבת להביא אותך לשדה המציאות. כי אם היא מביאה אותך לשדה הדמיון, אתה אוחז באמונה שגויה. זאת אומרת, המבנה מתחיל מהתשתית, הבסיס, היציבה שלנו, במקום של המאמין. ועכשיו, יש את הדבר הבא. אתה יוצא לדרך. יש חובת בחירה, עכשיו חובת טרחה. ואתה פוגש קשיים. שמעת על זה שהיקום הזה מלא קשיים? כן. על בסיס יומי. קשיים שהולכים ומתפתחים. לא נעשה קל יותר, נעשה קשה יותר. לפי היכולת שלך. הקושי מאתגר אותנו. מאפשר לנו להתפתח. ולפעמים הקושי, אמרתי לפעמים, אצלי לפחות זה בדרך כלל, לא תמיד. אני מסתכל על הקושי ואני אומר, אין מצב, אני לא עובר את זה. אני לא יודע איך לגשת לזה. מה אני עושה? אלוהים ישמור. ואם אני לא אהיה נאמן לאותו חזון, לתכלית, אם אני אאבד את הנאמנות שלי למסלול הזה, אני כהרף עין אף ממנו הצידה. אנחנו מדברים על נאמנות לבחירה? כן. כן. נאמנות למקור? כן. בוא ניקח נושא זוגיות. אני אגלה לך סוד, אבל רק בסוד. אני בעל מסור, אני אבל לא נאמן לאשתי, אני נאמן לבחירה שלי בה. אתה תטען בצדק שזה בסך הכל מתבטא באותה צורה. זה נכון. וזה בכל זאת שונה לגמרי. הצירוף מילים נאמן לאשתי הוא בכלל לא ברור לי. נאמן, מה זה נאמן לאשתי? המילים הרגילות, שאת לא תצא עם נשים אחרות ולא תעשה דברים אחרים וכו' וכו' וכו'. נאמן זה לא צייתן. וגם הנקודה פה, זה לא נאמנות לה, זה נאמנות לבחירה שלי בה. ואתה יודע מה? וכשאני נאמן לבחירה שלי בה, אז גם כשהיא מעצבנת אותי, זה לא מקלקל לי את זה. כי זה לא איזשהו סחר מחר שעשיתי איתה. כן. זאת אומרת, נאמנות זה לא רק בזוגיות, זה לא רק בעסקים, זה לא רק בחלק הרוחני, זה בעצם בכל דבר, זה נאמנות למסלול החיים שלי, והנאמנות הזאת היא בעצם הכלי שאם אני חס וחלילה מגלה ששגיתי בנתיב,
הנאמנות הזו תעביר אותי מהמסלול השגוי ותגרום לי לחפש את הדיוק. כן, כלומר זה לא נאמנות עיוורת, מה חס וחלילה. כן. חס וחלילה. נבחנת כל הזמן. אם יש דבר שמצמרר אותי, זה צירוף המילים חסיד שוטה. זה אדם שהוא מפחיד. שים לב. ואז ניגש למילה אמין. עכשיו, מה קורה? כשאתה מאמין, שוב, כמידת היכולת, שאגב, היא גדלה, היא מתפתחת. האמונה. כן. הממד האמוני, כן. יכולת הנאמנות, גם היא מתפתחת. יכולת נרכשת, היא מתפתחת. כן. ונדרשת הרבה ישרות לב והרבה דיוק. כן, כן. כן, ויש פה עוד גם חדשות טובות. זה קשה. וכשאתה עושה את הדברים האלה ומתקדם במסלול הזה, אתה מתחיל גם לקרון תדר חדש. אתה מתחיל להיקלט כאמין. זאת אומרת, ברגע הזה שאתה עובר את המסה הקריטית האישית הפנימית, פתאום מספרים לך שהסיפור, it's not all about you. יש פה עוד אנשים. ומסתכלים עליך, הם בוחנים אותך, הם שופטים אותך, הם כועסים עליך, הם מתפעלים ממך, והם בוחנים דבר אחד. כולם. את האמינות שלך. בוא נגדיר אמינות. יש לזה פתגמים יפים. אדם שפיו וליבו שווים, תוכו כברו. במילים שלנו, במילים שלנו. במילים שלנו, אתה יודע מה, אני אשתמש בביטוי אמריקאי. Put your money where your mouth is. כלומר, אל תדקלם ותטיף ותדבר גבוהה גבוהה. תהיה שם. זה הופך אותך להאמין. זה הופך את הנוכחות שלך למשהו יציב, בולט, ברור, ואז אתה גם משפיע על אחרים. רגע, מול מה היא נבחנת האמינות? מול דיבור? מול מעשה? מול הכל. גם מול מחשבה. מחשבה זה מול עצמי. מול עצמך, אני דיברתי בחוץ. אוקיי, אם אנחנו לוקחים את המבנה מחשבה, דיבור, מעשה, שכבר דיברנו עליו, אז אתה מדבר על דיבור, מעשה, שזה החוצה, מה אני אומר ומה אני עושה, נכון? לזה אתה מתכוון? מה אני מדבר מול מה שאני עושה. כן, אבל הדיבור, מחשבה, דיבור ומעשה, זה יותר כלי הכרתי להגיע לשם. המבנה ההכרתי של אמין, נאמן ומאמין, הוא בעצם מערכת בסיסית, תשתיתית, למבנה נפש ולהתפתחות במובן הרחב שלה. נכון, אני לא רואה את זה. אנחנו הסברנו כל דבר בנפרד, אמונה, נאמנות ואמינות. אני לא רואה את המבנה. אז שים לב. זה מתחיל ברובד האמוני. הנאמנות זה בעשייה שלך. האמינות זה הקושי. היא מה שקורן החוצה, ואתה מתחיל להשפיע מעבר למרחב הקיום האישי שלך. ושם, שים לב, ושם אתה מתחבר לתכלית החיים שלך, כי גם בתכלית החיים שלך זה לא רק אתה. בטח שלא, הבנתי. ופתאום אתה רואה איך הדברים מתחברים, איך הם בנויים, איך הם מובנים, איך הם יציבים או חס וחלילה לא יציבים, ולהבין שבעצם כל מהות החיים שלנו קשורה במבנה הזה.
כשאתה מדבר, אני עכשיו מבין למה אתה מתכוון, למה התכוונת במבנה הזה. אני כן הייתי רוצה להתייחס לאמינות הפנימית. זאת אומרת, אתה התייחסת באמת לגבי ההשפעה החוצה, ואני מבין, אבל אני יכול להסתכל על עצמי ולהגיד באמת, הרי אמונה זה ברור, הנושא של אמונה זה ברור. הנושא של נאמנות, כן, אם אני לוקח את זה פנימה, אז אני אומר נאמנות לבחירה, כמו שאנחנו מדברים בהרבה שיעורים. אני מאמין, אני עכשיו בחרתי, ואני משתדל להיות נאמן לבחירה, ועכשיו אני בוחן את עצמי לאורך הדרך, ואני בודק איך האמינות שלי. האם אני מחרטט? האם אני באמת עושה את מה שהחלטתי? האם אני מבצע את הבחירה שבחרתי? כלומר, אני כאילו רגע לוקח את זה פנימה ואומר, אולי יש פה גם אמינות כלפי עצמי, כמה אני אמין. אוקיי. אני פה לא שותף לך. אוקיי. כי אני שואל, אני לא... לא, זה בסדר. לא דיברנו על זה שאתה... אוי ואבוי אם אתה תקבל את כל המילים האלה בלי לבחון אותם, אבל אני לא בודק אם אני אמין. אני בכלל לא נכנס למקום הזה, כי הבדיקה הזו היא איזושהי מתן ציון שאני לא מבין בשביל מה אני זקוק לו. אז מה אתה כן בודק? בחרת משהו, עכשיו אתה רץ עם זה. אני נאמן לאמונה שלי. אוקיי, זאת אומרת, אתה נשאר בנאמנות לבחירה, אתה כל הזמן בודק. זוהי דרכי. אני נאמן לאמונה שלי, מתפתח דרכה, האמינות שלי היא לא מעניינת אותי. אין לי מה לעשות איתה, כי זה, תבין, אתה לקחת את זה כאיזשהו ציון שאתה נותן לעצמך, ואני טוען, בשביל מה? בשביל מה אתה צריך ציונים לכל הרוחות? עכשיו, כשאני מדבר על המעגלים החיצוניים, כן, זה מאוד מדבר, כי כולנו מוכנים להתחבר לאדם אמין, וכולנו נדחים מאדם שהוא איננו אמין, דהיינו מזייף. אתה לא יכול להשפיע אם אתה לא אמין, זה ברור, זה ממש ברור. זהו? כן. שים לב, המבנה הזה הוא מבנה עם הרבה רבדים, וצריך לקחת קצת זמן כדי להפנים אותו, וליישם אותו ביחסי, אבל אני חושב שי"א באדר, ואנחנו עכשיו בשלושת הימים לקראת פורים, בפורים יש את מהפך התדר החיצוני, ונראה לי שההפנמה של המבנה הזה, כדי להתחיל ליישם אותו אחרי פורים, בואכה פסח, הוא מן הדברים המדויקים והטובים. תודה רבה, אילן. בכיף גדול.